שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שראינו את כל המושגים של תמונה, גרעין, חד-חד ערכי ועל, ודוגמה מסכמת, עכשיו נמשיך עם התיאוריה. והפעם מציאת קבוצה פורסת לתמונה. בואו נתחיל. ניזכר בהגדרה, יש לי U ו-V, יש להם רחבים וקטוריים, העתקה T לינארית, אם, שימו לב שעכשיו אנחנו כבר כותבים את שני התנאים ביחד, T של Alpha U ועוד Beta V שווה ל Alpha T U ועוד Beta T V. מה עוד ראינו? t מביא v ל-v נקרא אופרטור לינארי, 0 עובר ל-0, נגדי לנגדי, הגרעין זה כל הוקטורים שהולכים ל-0, שזה תת מרחב של v, התמונה זה כל הוקטורים שיש להם מקור, וזה תת מרחב של u, t חד חד ערכית אם ורק אם קר t שווה 0, ו-t על אם ורק אם מימד התמונה שווה למימד של u, כלומר של הטווח. ומה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו נלמד משפט, שאומר לנו איך מוצאים קבוצה פורסת לתמונה. v ו-u מרחבים וקטוריים מעל f, t מביא ל-u כמובן העתקה לינארית, ו-b ששווה ל-v1, v2 עד vn, בסיס של v. v פירושו בסיס של התחום. אזי t, v1, t ו-2, ה-tvn, הקבוצה הזו, קבוצת התמונות של אברי בסיס, פורסת את התמונה. במילים אחרות, אם לוקחים בסיס ומפעילים t על אברי בסיס, קבוצת התמונות פורסת את התמונה של t. שימו לב, זה בסיס, אבל זו או רק קבוצה פורסת, זה לא בהכרח בסיס. ייתכן וחלק מהתמונות פה יהיו תלויות לינארית, אבל לפחות יש לנו קבוצה פורסת ביד. בואו נראה הוכחה. איך אנחנו מוכיחים את המשפט? לוקחים U איבר כלשהו בתמונה, ונראה שה-U הזה שהוא איזשהו איבר בתמונה, הוא צירוף ליניארי של TV1, TV2, ה-TVN. אז אם כל וקטור בתמונה הוא צירוף ליניארי של הווקטורים האלה, הווקטורים האלה חייבים לפרוס את התמונה, כי זו בדיוק ההגדרה של קבוצה פורסת, כל וקטור במרחב, הוא צירוף ליניארי של הווקטורים בקבוצה. מאחר ו-U שייך לתמונה, מה זה אומר לפי הגדרת וקטור בתמונה? שיש איזשהו וקטור V ב-V שהוא מקור של U, שאם נפעיל עליו את T נקבל את U. אבל רגע, V שייך ל-V, ו-B הוא בסיס של V, ולכן V המקור של U יהיה צירוף לינארי של אברי V1 ו-2 עד VN של אברי הבסיס. במילים אחרות, קיימים סקלארים אלפא 1, אלפא 2 עד אלפא N, כך ש-V שווה לאלפא 1 v 1 ועוד אלפא N, VN. V שנמצא ב-V הוא צירוף לינארי של אברי הבסיס B. מה נעשה עכשיו? נכון, יש לי פה שוויון, נפעיל עליו T. נפעיל עליו T ונקבל. t של v, כלומר במקום v כתבנו alpha 1, v1 ועוד alpha n, vn, אז t של v זה t של הצירוף הלינארי שווה ל-u, כי t של v שווה ל-u. v הוא המקור של u. כל מה שעשינו כאן זה להציב את הצירוף הלינארי. עכשיו, נשתמש בלינאריות של t. זוכרים מה זה אומר? שאפשר לפתוח סכומים ולהוציא סקלריים. לכן t של v שווה ל-α1 tv1 ועוד α2 tv2 ועוד αn tvn. פתחנו סכומים והוצאנו את הסקלרים. וכמובן ש-t של v שווה ל-u, ולכן מה כתוב כאן? כתוב כאן ש-u הוא, α1 tv1 ועוד α2 tv2 ועוד αn tvn. במילים אחרות כתוב כאן ש-U הוא צירוף לינארי של tv 1 tv 2 ה-T אבל U הוא איזשהו וקטור כללי בתמונה, ולכן כל וקטור בתמונה הוא צירוף לינארי של הקבוצה הזו, ולכן הקבוצה הזו, tv 1 ה-T פורסת את התמונה של T, וסיימנו להוכיח את המשפט. בואו נראה דוגמה. נסתכל על T מ r 22 ל-R3, העתקה הלינארית שמוגדרת על ידי t של a, b, c, d שווה a מינוס d, c ועוד b, שני a מינוס שני d. ומה אנחנו רוצים לעשות? למצוא בסיס ומימד לתמונה. איך מוצאים בסיס ומימד לתמונה? הרגע ראינו משפט. נפעיל t על איברי בסיס של r 22 ונקבל קבוצה שפורסת את התמונה. אחרי זה נוכל להשמיט תלויים ולקבל בסיס. נבחר איזשהו בסיס, למשל הבסיס הסטנדרטי, הכי קל לעבוד עם הבסיס הסטנדרטי, ונקבל. מה זה t של 1, 0, 0, 0? תציבו a שווה 1 וכל השאר 0. a שווה 1 וכל השאר 0, מקבלים 1, 1, 0, 2. מה זה t של 0, 1, 0, 0, האיבר השני בבסיס הסטנדרטי? כאן כולם 0, רק b שווה ל-1. מה מקבלים עם הכל 0 ו-b שווה 1? 0, 1, 0. הנה. וככה ממשיכים הלאה, האיבר הבא זה 0, 0, 1, 0, מפעילים t מקבלים עוד פעם 0, 1, 0, ואם מפעילים t על 0, 0, 1 מקבלים מינוס 1, 0, מינוס 2. זהו, קיבלנו קבוצה פורסת, שזה התמונות 1, 0, 2, 0, 1, 0, שוב פעם 0, 1, 0 ומינוס 1, 0, מינוס 2. נשמיט את התלויים, מיד רואים מי הם, ונקבל בסיס לתמונה. מוצאים קבוצה פורסת, משמיטים תלויים, מקבלים בסיס, וכמובן שהמימד יצא 2. אהה, מציעים לנו פה להוציא סקלרים, הרי כבר עשינו את זה. אם יש לי T שפועל על מטריצה כללית ומקבלים את הוקטור הזה ב-R3, זה איבר כללי לתמונה, אפשר פשוט להוציא סקלרים ולקבל קבוצה פורסת. נכון. כשיש לנו איבר כללי לתמונה, אפשר פשוט להוציא סקלרים ולקבל קבוצה פורסת ואז להשמיט תלויים. אבל לפעמים הנוסחה לא כתובה בצורה מפורשת. או במקרה התיאורטי הכללי, אין לנו בכלל את הנוסחה. ולכן גם שם לא נוכל להוציא סקלרים החוצה. ולכן המשפט הזה במקרים מאוד מסוימים, מאוד מאוד שימושי. במקרים אחרים אפשר לפתור, או על ידי הפעלת אי על איברי בסיס, או כשיש לנו איבר כללי לתמונה, להוציא סקלרים החוצה. בואו נראה דוגמה ששם אין לי איבר כללי, אבל כמובן עוד ציינו שמימד התמונה הוא 2, כי ביקשו גם בסיס וגם מימן. עכשיו בואו נעבור לדוגמה הבאה. שוב אנחנו הולכים מהמטריצות 2 על 2, הפעם למטריצות 2 על 2. יש לנו העתקה ליניארית שהיא בעצם אופרטור ליניארי. מהי העתקה? T של A, B, C, D שווה 1, 3, 2, 6, המטריצה הזו כפול A, B, C, D. וגם פה רוצים בסיס לתמונה. אה, אתה שואל אם אפשר כאן להוציא סקלרים? כמובן, אין לי פה איך להוציא סקלרים. בשביל להוציא סקלרים ולפתור בשיטה הישנה ולא עם המשפט, אני צריכה קודם לבצע את הכפל, לקבל כאן איבר כללי לתמונה באמצעות A, B, C, D, ואז אני אוכל להוציא סקלרים החוצה. אבל כשההעתקה כתובה בצורה כזו, אין לי סקלרים להוציא, ולכן אי אפשר להוציא סקלרים. רק אם נבצע את הכפל, ורק אז נוכל להוציא סקלרים. בכתיבה הזו לא ניתן. אבל אנחנו רוצים לתרגל את המשפט, לכן לא נכפול ונוציא סקלרים, אלא נשתמש במשפט שלנו. אז מה אנחנו נעשה? נפעיל t על אברי הבסיס הסטנדרטי של r2,2. שימו לב שכל עוד ניתן, אנחנו מעדיפים לעבוד עם הבסיס הסטנדרטי, זה הכי נוח. הנה, t של 1,0,0,0 0 0 שווה המטריצה 1,3,2,6 כפול 1,0,0,0. מה מקבלים? כשלוקחים את המטריצה הזו וכופלים בעמודה 1-0, מקבלים את העמודה הראשונה, הנה. וזה אומר עמודת אפסים, הנה. בואו נפעיל T על האיבר השני. זה אומר, שוב פעם המטריצה 1-3-2-6 כפול האיבר השני בבסיס הסטנדרטי. הפעם מקבלים עמודת אפסים, הנה, העמודה הראשונה, 1-2. הלאה, נעבור לאיבר הבא. המטריצה כפול האיבר הבא, זה אומר, תנו לנו עמודה שנייה, 3-6. תנו עמודת אפסים, הנה. והרביעי והאחרון, המטריצה כפול המטריצה הזאת, פירושו עמודת אפסים, הנה העמודה השנייה, הנה. קיבלנו קבוצה פורסת לתמונה, ארבע מטריצות שפורסות את התמונה. עכשיו לקבלת בסיס צריך להשמיד תלויים, מאוד קל לראות מי הם התלויים. 1, 0, 2, 0, כופלים את זה ב-3, מקבלים בדיוק את זה. 0102 כופלים בשלוש, מקבלים בדיוק את זה, ולכן אלה תלויות. לעומת זאת, 1, 0, 2, 0 ו-0, 1, 0, 2 הן לא פרופורציונליות, לכן הן בלתי תלויות, מהן לא צריך להשמיד שום דבר. ולכן נקבל את הבסיס לתמונה 1, 0, 2, 0, 0, 1, 0, 2. וכמובן, מימד התמונה 2, למרות שהפעם לא ביקשו. אבל מה אכפת לנו לציין גם את המימד? זהו חברים, סיימנו להפעם, נתראה בשיעור הבא, תודה רבה.